FIDF זה ארגון של ידידי צה"ל בארצות הברית. מטרתו להודות לאלפי חיילים וחיילות משוחררים מהמערך הלוחם בצה"ל. לי היה ברור שאני כן רוצה ללמוד, אבל לא היה ברור שאני אצליח ללמוד כל מה שאני רוצה. תוכנית אימפקט של FIDF מצדיעה לאלפי חיילים וחיילות על ידי הענקת מלגות לתואר ראשון במוסדות אקדמיים בארץ. היום אני עורך דין במשרד מוביל בעיר באר שבע. אם לא קריאה אקדמית אונו, לא חושב שהייתי מצליח לסיים את הלימודים, ואת קבלת המלגה סייע לי בסופו של דבר להגיע לזה. אנחנו באונו אומרים דבר אחד מאוד ברור לאלה שמשרתים ביחידות הקרביות. תודה, זה מגיע לכם. השינוי כבר התחיל.